כשאנחנו מגיעים לבדק בית, אנחנו מגלים ליקויים שמשפיעים על איכות החיים שלכם. נתחיל במרחב שימוש. התקן מחייב אותנו 75 סנטים, בפועל יש לנו פה 58. אסלה לא מבוטנת. ליקוי זה ישפיע על יציבות האסלה. פאה מינימלית של מקלחון אמורה להיות מינימום 70 סנטים, בפועל יש לנו פה פחות. שיפוע מקלחון מינימום 1%, יש פה פחות משליש. שימו לב, הכל כאן פתוח. ליקוי זה יגרום לחדירות מים בעתיד. גימור לא מקצועי שאני אישית לא הייתי רוצה לקבל בדירה שלי. דוד שנוזל וכמויות של לכלוך. ככה היום מוסרים דירות בישראל. בושה.